והוא מגיע, מתקשה עד עכשיו. מגיע, יש פה יתרון פיזיות ברור. איזה יופי. והחוטף המצטיין. האוול עכשיו. מקמות טובה מאוד עכשיו של בורדיון שם. מיילס מרחוק. אמרנו, המצטיין בליגה בפרמטר הזה. בואו נראה את זה שוב. הכל מתחיל מהפלש, מהתנועה ללא כדור של בורדיון. בואו נראה כאן את הרגל, כן, כתרוסה. מול היידיגר שהתקשה להתמודד עם מגי, אם יבוא עם הצופה, מגי עכשיו מוצא את מיילס לזריקה, וזה נכנס! ואתה יודע מה? איזה פנומן שלשות, קח את זה עוד פעם. כן, עושה שם את רגל יפ. הנה האוול עכשיו, בהתקפה הזאת של חולון, שמוליכה כאן עם פרד בורדיון שחותך נהדר, גיא פניני, קרדיט גדול על המסירה ופוטנציאל דו ספרתי. בקבוצה שיש בה את שחקן כמו היווד וורקמן, היווד. היידגר עכשיו, פניני דוחף יד ופניני... תן לי דנק. תן לי דנק! דרך חמישייה כפי שחולון עושה עכשיו, פעם רואים את העיבוד של היידגר ועשים לב להתופפות של פניני. שים לב להתופפות. איי איי. אמרתי על אייזה ג'ונסון? קורה. פניני בינתיים. הריס משגר, והריס פוגע מטבח יפה. או לפחות סיכנה אזורית. מגי לוקח את זה לטאפה, טיירוס מגי. איזה דאנק. הפסקה. והיתרון עומד על 12, האוזמן. הפועל חולון לא במשחק מבריק. בתחילת המשחק מחזיקה, מעמד בעיקר בזכות ריבאונד כפה. מתקשה למצוא את הדרך שלה, דרך כל מהלכי האחד על אחד הרגילים, אבל ככל שהמחצית מתקדמת, היא מייצרת. מגיע. מהרהר באפשרות להרים זריקה, עוד מעט לא תהיה לו ברירה. מגיע. ווקמן לשלוש, למה לא? ווילי ווקמן. אז הנה כאן, לדעתי יש עבירה לטיירוס מגי שם של אייזנדורף ווורקמן, מה שאתה רואה מהם ברמת הנוכחות על הפרקט לבין המספרים בסופו של יום. נראה כמו שחקן כדורסל, יכול לעשות הרבה מאוד דברים, אבל בסוף אתה מסתכל... שיור, בוא, עזוב, טיירוס מגי תופס פיקוד כאן. האוול, איזו מסירה של ריצ'רד האוול לבורדיון. דדס מבקש מהשחקנים שלו להשתמש בשעון ולא להשתולל פה יותר מדי, אבל פה נדמה לי שלא צריך להשתמש בשעון, צריך רק לאכול את הסל.